הנה חבילה, אני ראש השנה. תודה רבה, תודה רבה, אני כל כך מתרגש. שטויות. אתם באמת, אתם כל כך עוזרים לנו, אתם הבחורים של הישיבה. תאמין לי, אתם אין. בינינו זה מה שצריך, לא מכתב ברכה או משהו שטויות כאלה. צריך חבילה, לא? כן, זה מה שבאמת, אתה לא מבין איך אתם, הראש ישיבה שלכם, הרב צפניה, שנים אנחנו חברים, אתה יודע איך הוא ככה, שאני הייתי ילד, אנחנו מכירים, אני כמו חבר שלו, אנחנו כמו אחים אנחנו. אני אמסור לו. ובאמת, אם כולם היו כמוכם, לא היה לנו בעיות במדינה, כולם צריכים להיות כמוכם. אתה אומר לי? ממש, תודה רבה לכם, שנה טובה, להתראות, תהנו בתיאבון. מדהימים החבר'ה האלה, מדהימים. שלום. שנה טובה. הנה אתם הבחורים מהישיבה. שלום. תראו, הבאנו לכם חבילה לכבוד החג. זה החבילה. באמת, תודה רבה. השנה אמרנו, נביא גם מכתב. הנה, זה... השנה אמרנו, מילים. מילים זה מה שחשוב. עלינו, מה זה חבילה? מילים זה מה ואתה תגיד לי, אתה תשאל את הרב של הרב חיים, וגם הרב צפניה שפעם היינו חברים. למה הוא לא הביא לי, למה שחודש שעבר אנחנו גם לא קיבלנו חבילה ולא מגיע תמיד. אני אבדוק את זה. זה, תדעו, זה ממש קשה. כן. זה ממש קשה. יודעים, אין מה... הנה, עכשיו, אתה רואה פה? כולם אין כסף. מצד ימין. ממשלה. כן. טוב. תשמרו על עצמכם. תודה רבה. תגיד לרב חיים שאני אמרתי, תגיד לרב חיים. יאללה. הוא זוכר אותי, הוא מכיר אותי. אני אגיד לו. יאללה. שנה טובה. תזכרו, ואל תשכחו, הדבר הכי גדול בעולם הוא לעשות טוב ליהודים. לא אני אמרתי.